מתחיל! ברוך השם, כבר הגעתם 5 שעות לחכות לכם לטיול. תודה באמת. יאללה, תוציאו אותי גם כן, אתם שמים עליי כל היום דברים. תוציאו אותי כבר! טוב, אנחנו בטיול. יש לי פה ענף. אני מריח פה ענפים טעימים. טוב, אנחנו פה הולכים. ונשיר את שיר הדרך. דרך. בואו נשיר את שיר הדרך. חברים, ראיתם אחרי שהעברתי את הבעלים שלי בקוצים הצנות, חברה שלי היא עברה לחוקים, הגיעה בלי רצועה, אני מה זה מקנא בה. כרגע מחזיקים אותה והיא לא עלייה בקרק שלה, אני הולך, מסכנה. טוב, שלום חברים, אחרי שראיתם את חברה שלי, אנחנו בדרך חזור פה. דפקתי ביסים באיזה כמה ענפים, גם לא כאלה טעימים כמו כאלה מצופה מהם. כמובן שחברה שלי עדיין איתנו. טוב, שאנחנו בדרך חזור עוד פעם. ואנחנו עכשיו חזרים. תקעתי בגשר המטומטם הזה, תראו מה זה. חסר אחריות, מטומטם, דיביל. לא עובד, תעזוב אותי כבר. שחררו עכשיו. ולסיים את הסרטון היום. סתם, בגלל להם איתנו עוד כמה שניות. אבל שישחרר אותי כבר, גם כן הוא. טוב חברים, אנחנו נסיים את הסרטון, ניפגש ברף הבא. טרם.